שלום בנות, השעה עכשיו 8:07. עשיתי עדכון גרסה באייפון, ומאז שעשיתי עדכון גרסה באייפון, השעון שלי לא עובד. ואני מנסה לעשות עדכון גרסה, ועדיין אני לא מצליחה. אז כנראה אקח אותו לתיקון, וגם טיפה התנפץ מהמסך, אז מה יקרה, אני אקח אותו בכלל לתיקון ויסדר את המסך, או שיקנה שעון אחר. בקיצור, אני עם שעון של שבת, וקשה לי מאוד. חוץ מזה שכשאני מסתכלת עליו והוא יפה, אבל עכשיו הלכתי להביא מהבית דפוס, זה בליוק, לא בדיוק מהבית דפוס, כי כבר היה מאוחר, אז הביאו לי את זה לפסגת זאב. איזה סייעתא דשמיא. אוי, תראו, אני רואה אותי שם, במראה. איפה זה? במראה? זה בדלת, מגניב. בקיצור, אז הזמנתי טיקטים מהממים, מהממים, מהממים לחנות. והכי כיף זה היה טיקטים שהעלנו אותם בשנת 2016, ואני מאוד אוהבת קלאסי. אז הכי מגניב שאמרתי להם, פשוט תחפשו לי את טיקטים של 2016. והנה הם פה, תסתכלו איזה טיקטים יפים. תראו איזה יפה, לא משנה שזה חור ענק יחסית למה שהיה לי ב-2016, וזה היה גם באמצע. אבל עדיין זה יפה, וכאן אנחנו רושמים את הדגם. לא יודעת, אני אפתח ואראה לכם, תראי לי את השני עליהם. וזה מדבקות של הברטון המקורי. כל מי שזוכרת. טוב, אז אני מקווה מאוד שלא חסמנו חצי מהחנייה, כי כנראה חסמנו חצי מהחנייה. אז אני אוהבת מאוד מאוד את הסגנון הקלאסי. הנה כבר התחילו לעשות סוכות איזה יופי, וזה מרגיש. אז אני לא אוהבת לשנות, אז פשוט זרמתי עם העיצוב שעשיתי בשנת 2016, שזה לפני 6 שנים. הנה, אנחנו יוצאים. אוקיי, תראו איזה יופי. אז אלו המדבקות של הברטון המקורי, הדפת מעצבת כיסוי ראש, ותראו איזה יופי. זה התמונות שעשינו בגן הבוטני. וואו, אם אני אמצא את זה, אני אראה לכם את התמונות של זה. מהמם, אלה המדבקות שלנו למשלוחים. זה סוג של מיתוג. ואלה הטיקטים של הברטון המקורי, והתמונה, הנה הדוגמנית, והנה אני, בגן הבוטני ב-2016. אני אעשה לכם, בעזרת השם, סרטון של זה, זה המהמם. אז יש לכם כאן את האתר, את המייל, שירות לקוחות, אינסטגרם, פייסבוק, כתובת של החנות החדשה, דגם ומחיר לדגמים החדשים שלנו. איזה כיף, אני אוהבת את זה.